עכשיו יושבת פה לבד בתא וידוי. אני באמת, אני מנסה עכשיו על מה לדבר איתכם, אני פשוט כל כך מתרגשת. אני עוד שנייה עולה להופיע ללייב הראשון, כאילו... אין, אני... קודם כל תראו מה עשו לי בשיער, ותראו איזה מהמם. אני מרגישה כל כך שלמה עם איך שאני נראית כרגע, אבל החזרה האחרונה, כאילו הגעתי בדאון, כאילו בלי ביטחון, ואני הכי כאילו לא, הכי אני צריכה להתעורר על עצמי, כי זה פאקינג כאילו פעם האחרונה שאני... לא, זו לא הפעם האחרונה, בעזרת השם שלא תהיה, אני לא רוצה שזו תהיה הפעם האחרונה. היי לכם עוד פעם, אני בדיוק עכשיו סיימתי את הלייב הראשון שלי. הרגשה מטורפת, אני עדיין רועדת. היה מדהים, וואי, אני לא רוצה לפקוד כאן עם איפור. ממש, ממש נהניתי, למרות שהרגשתי שיכולתי לתת יותר, נורא התרגשתי, וכל הקטע, כל הלחץ הזה שהבמה מסתובבת, וזה לא נעצר לי בדיוק בזמן, כאילו הייתי הכי בלחץ בעולם. ואז אמרתי, טוב, כאילו בכנרת תנסי להתרכז בשיר. בסוף שרתי אותו, הצלחתי, זכרתי את כל המילים. פשוט מאוד מאוד, קצת ביאס אותי שאף אחד לא לחץ לי. כאילו רציתי לפחות קצת כזה שיגידו לי, היי, ממש אהבתי את הביצוע שלך, אבל לא נורא, אני שמחה מהמחמאות שקיפלתי, ומאוד מאוד נחמד גם שאביב מפרגן, זה ממש יפה. וואי, איזה רעשים לא עושה. וואו, איזה כיף, עברתי לשלב הבא. אני כל כך מודה לשרית, ויש לי הזדמנות מדהימה, כאילו, ואני עכשיו הולכת להוכיח גם לשלומי. בשיר הבא שלי, בעזרת השם, שאני כן משתפרת פה וכן זה עוזר לי להיות פה, ואני מתפתחת וגודלת. וזה מאוד מאוד עצוב לראות מישהו הולך בייחוד כמו מישהי כמו יהב, המתוקה. וגם היא התינוקת של הקבוצה שלנו כזה, היא בת 16, בת 17, כאילו היא עדיין בבית ספר ו... וזה עצוב, היא כמו אחות קטנה. ואני מפחדת ש... כי זה, בסופו של דבר צריך לזכור שאנחנו זה כולה, זו תוכנית טלוויזיה, זה מדהים ההזדמנות שניתנה לנו, אבל זה לא סוף העולם. ויהב, ואני בטוחה שהיא גם תמשיך להיות מדהימה כמו שהיא. זהו. אוהבת אתכם המון, תודה רבה רבה. יאללה, The Voice Live in number 2. ביי. אוהבת אתכם מלא מלא. שלום לכם גולשי The Voice ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.